את ספר התורה אלוהים לא כתב. זה ברור לכל מי שמעיין בטקסט. מה שמוזר פה, שזה שחיבר את הספר הזה, לא התכוון שיחשבו שזה אלוהים כתב. ואפילו לא שמשה כתב. זה היה ברור לו שהוא חיבר את זה, או הוא, או הם, אלה שחיברו את זה, בתקופה מאוחרת וסיפרו מה היה. והם לא התכוונו, לא אלו הדעתם שאנשים יבואו ויחשבו שאלוהים כתב את זה או שמשה כתב את זה. וזה פשוט בעיניי, זה טרגדיה קומית. אני אתן לכם שתי דוגמאות מפרשת לך לך, שזאת הפרשה שקראו השבת המאמינים. אז תראו, בפרשת לך לך בראשית י"ב פסוק ו', אחרי שמספרים שאברהם הלך לארץ כנען, אז זה שחיבר את הספר מסביר שהכנעני אז בארץ. למה? כי בתקופתו הכנענים לא היו בארץ, וכשהוא מספר על אברהם שהוא הגיע לארץ כנען, להגיד להם, חבר'ה, זה נכון שהיום הכנעני לא, אבל אז, בזמן אברהם, הכנעני אז בארץ. דוגמה שנייה, בבראשית י"ד, פסוק ט"ו כתוב, וישמע אברהם, כי נשבע אחיו לוט, לוט שבו אותו, וירדוף עד דן. רגע, אבל דן זה שם שניתן רק אחרי שכבשו את הארץ, בתקופת יהושע. אבל למחבר ספר התורה זה היה בסדר, כי הוא לא התכוון בכלל שיחשבו שאלוהים חיבר או שמשה חיבר. זה הקטע. עכשיו איך אני יודע שדן, השם דן, הוא רק ניתן בזמן יהושע? בספר יהושע מסופר, ביהושע י"ט, פסוק מ"ז. כתוב שבני דן נכנסו לארץ, וכל שבט עלה לו בגורל מקום, והוא התחיל לכבוש את המקום. אז ויעלו בני דן, וילחמו עם לשם. המקום היה נקרא לשם. וילכדו אותה, ויקראו ללשם דן, כשם דן אביהם. זאת אומרת, רק אז קראו לזה דן. עכשיו המחבר שמספר שאברהם הגיע עד דן, הוא יכל לכתוב עד לשם בעצם, כי אז בזמן אברהם קראו לזה לשם. אבל הוא לא התכוון, הוא לא התכוון להגיד שזה אלוהים חיבר את ספר התורה. תראו איזה אבסורד שהקוראים ממש כל הזמן משתמע מהטקסט שזה לא אלוהים, לא משה, וזה אפילו כמה מחברים, כי יש כפילויות, סתירות, ולפעמים כמה פעמים. והכי מוזר, שיש פה בפרשת לך לך סיפור, והיא בימי המרפל, כמעט פרק שלם, פרק י"ד, על איזה סיפור עם מלאכים שרבו, ואז מלכי צדק, מלך שלם, הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. פרק שלם, במקום לבוא שאלוהים יבוא ויסביר דברים רציניים, כמו הלכות שבת, הלכות נידה, טהרת המשפחה, הלכות כשרות, כלום. אלוהים שותק בדברים החשובים, ומתחיל לספר לי איזה מלחמה, ושהיה כהן לאל עליון. איך קראו לו? מלכי צדק. מלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.